חלק מהדברים של מכונת הרעל של נתניהו בימים האחרונים, במיוחד אחרי 7 באוקטובר, הייתה שחיל האוויר לא הצטרף מספיק מהר למערכה ולא היה מוכן. אתה היית שם, היה מוכן? לא היה מוכן טכנית לאירוע שפורץ בפתאומיות ללא שום התראה, כמו כל צה"ל. אבל ההשמצות שנכתבו ויוצאות החוצה הן שקריות לחלוטין. טייסות המזכר, שתיהן, התעשתו מהר מאוד, לוקח זמן דרך אגב להגיע מתל אביב לרמון בשבת בבוקר, אבל תוך 2 או 3 הרימו כבר לא מעט מסוקים, 10 בבוקר, לדעתי אפילו הראשונים כבר היו ב7:15, אבל לקח זמן עד שהגיעו עוד צוותים לבסיס. צריך להבין דבר אחד פשוט, שזה לא מובהר לאף אחד. ואני התעסקתי בזה בהדרכה של כל צה"ל בשנתיים האחרונות, עשיתי 4 ימי מילואים להדרכה בצה"ל. השיטה שמזכר עובד, הוא מגיע לאזור הפעילות, מנסה לדבר עם מפקדת האוגדה, לא הייתה מפקדת אוגדה בשלב הזה. ב6:30 בבוקר כבר לא הייתה מפקדת אוגדה. אם הוא לא מצליח, הוא מדבר עם מפקדת החטיבה, גם זאת לא הייתה כבר בזהו, וגם מפקדת הגדוד, גדוד 13 שהיה שם באזור, גם הוא כבר לצערנו היה די לא בסג יד. אני מכיר כמה סיפורים, דרך אגב, של טייסי מזכר שקיבלו דרך טלפון סלולרי את הטלפונים של כיתות הכוננות ביישובים, ועזרו להם, תאמו את הירי והסיוע בתוך היישובים בטלפון סלולרי מול כיתות הכוננות. משם הגיעו כנראה גם השמועות שהצבא הפציץ כל מיני בתים בתוך היישובים, גם נועל קניבל, כל מיני תיאוריות קונספירציה שרצו בימים הראשונים. לא הפציצו בתים ללא אישור. אני דרך אגב ראיתי כמות של מל"טים מעל כל יישוב בתמונת מחשב שאנחנו יכולים לראות מכל מקום בכל מפקדה בצה"ל. יש בעיה מאוד רצינית גם להפעיל כטמ"מים בשטח שהוא שטחנו, כשאנחנו לא יודעים מי האויב ומי כיתת הכוננות, ומי חיילים שלנו שכבר בשעה 10, היו שם חיילים כבר, ולזהות אותם מהאוויר, לא עם הפליר של המזכר, ולא עם המערכת פליר לצורך העניין של הכטמ"מים, זה משימה בלתי אפשרית לחלוטין. אם אין לך מישהו שאתה יכול לדבר איתו ולהגיד, והוא אומר, אני נמצא ליד בית מספר זה וזה, או בבית זה וזה, וכל מי שבצד השני אויב, קשה מאוד לפגוע ולשגר. גם פקודת חניבל שמדברים עליה, היא פקודה של לעצור חטיפה של רכב בודד, נכתבה על בסיס חטיפות שנעשו בלבנון כבר לפני 30 שנה. גם בה אין הגדרה חד ערכית, האם למזכר או לכטמ"ם שמזהה את הרכב, האם הוא יפתח באש על הרכב עצמו כדי לעצור את החטיפה הזאת בכל מחיר, כמובן גם במחיר של פגיעה בחטוף. אין פקודה שאומרת את זה, חד משמעית. וזה קרה פעם? אנחנו לא יודעים אם נפגעו חטופים בשלב שהתחיל ירי של מזכרים וכטמ"מים על הגדר, כשראו את המסות שנכנסות ויוצאות. נועל חניבל, אבל זה בכוונה. זאת אומרת, אם הופעל, אז הוא הופעל בכוונה, אם נפגעו חטופים במקרה, זה משהו אחר. נועל חניבל כנראה הופעל באיזשהו שלב, כי ברגע שהבינו שיש חטיפה, אז הם מיד אומרים, חבר'ה, זה חניבל. אבל בחניבל שאנחנו התאמנו עליו כל ה-20 שנה האחרונות, זה רכב שיודעים מאיזה נקודה בגדר הוא נכנס, מאיזה רכב, באיזה צד הוא נוסע, ואולי אפילו על איזה ציר הוא נע. פה זה היה חניבל המוני, זה היה המון פתחים בגדר, ואלפי אנשים, על כל סוגי כלי הרכב למיניהם, שהיו גם עם חטופים וגם בלי. זה היה משימה בלתי אפשרית לזהות ולעשות מה שעשו. אני יודע שמי שהיה לו חימוש ביד, כטמ"מים והמזכרים, עשו את כל מה שהם יכלו, בלי שליטה, בלי תאום עם גורמי קרקע, כי לא היו בשלב הראשון. יותר מאוחר, כשכוחות הצבא כבר הגיעו, אז היה קצת יותר עם מי לדבר. גם היחידות המיוחדות, דרך אגב, שהגיעו די מהר, אבל הם עבדו לא בתור יחידות, הם עבדו בבודדים, בגלל זה גם ראינו את הכמויות של הנפגעים בסיירת מטכ"ל, שלדג, הם לא עבדו עם קשר, הם עבדו, מה שנקרא, רצו עם הסכין בין השיניים, פרצו לבתים וניסו לשחרר והצליחו בהרבה מאוד מקרים, אבל לא היה להם יכולת עם קשר כלשהו לתאם את המזכרים או לקבל איזשהו סיוע. וזה אחד הדברים שגרמו גם להם לעשות את המקסימום שהם יכולים, אבל בלי סיוע אווירי צמוד.